צריך להבין דבר מאוד פשוט. החיילים האלו, האזרחים האלו, עזבו את הכל כדי להגן עלינו, כדי להגן על המדינה שלנו. בושה וחרפה שאנחנו פשוט סוג של, או המדינה פשוט סוג של מפקירה. ולכן יש פה דרישה, דרישה לטפל בכל אחד ואחד שתרם למדינה, הגן עלינו, תאפשרו לכל אחד לקבל את מה שמגיע לו. זה נורא קל, עושים סיבת עיתון היום, אומרים 9 מיליארד שקל, בסוף חוזר האזרח המילואים ואומר לך שקל לא קיבלת. איך אנחנו יכולים לאפשר כזה דבר, הם עזבו את הכל והגנו עלינו. מדינת ישראל חייבת להתעשת.